יש פוטנציאל אינסופי. אנחנו מסכימים שלמציאות יש פוטנציאל אינסופי, מסכימים. נניח. לא, ההיגיון אומר שיש אינסוף אפשרויות למה יכול להיות קיים. הוא אומר, גם אם נסכים שיש אינסוף מקום ואינסוף זמן, ושיש אינסוף אפשרויות למה יכול להיות קיים, עדיין לומר שבתוך אינסוף מקום ואינסוף זמן קיים כל מה שיכול להיות קיים, זאת רק אפשרות. כולה בתוך אינסוף מקום ואינסוף זמן קיים רק דבר אחד מתוך אינסוף דברים שיכולים להיות קיימים. אז זה לא אינסוף אמיתי. למה לא? למה יש אינסוף מקום? כי יש אפשרות אחרת. למה יכול להיות שיש אינסוף מקום? האם יכול להיות שנזרוק קוביה אינסוף פעמים יצא דווקא אחד? יכול להיות. אולי נזרוק את הקוביה אינסוף פעמים יצא רק אחד. האם זה יכול להיות? האם יכול להיות שנזרוק קוביה אינסוף פעמים יצא אחד? מי מכריח את המציאות לממש את כל הפוטנציאל האפשרי שלה? אולי לא. הרי זה שהיא תממש את כל הפוטנציאל האפשרי שלה, זה רק אפשרות אחת. אבל דיברנו שיש כל האפשרויות. אז הוא אומר לא. אוקיי, יש מקום. לא, אנחנו עוד כרגע ביקום אחד. אנחנו מבינים שביקום אחד אין סוף מקום, אין סוף זמן, פלוס אין סוף אפשרויות, מחייבים את זה שתהיה אפשרות אחת לפחות בין סוף מקום. אבל יש אין סוף אפשרויות, ולא מחויב שכל האפשרויות מתבטאות. אולי אין סוף מקום ואין סוף זמן, יש רק אפשרות אחת. אפילו לדעתי מחויב שיהיה רק אפשרות אחת. נכון, ואתה אומר ומחויב, ומאחר שיש אין סוף אפשרויות, כיצד הפוטנציאל של המציאות יתממש, ויש לנו רק יקום אחד, שיש, הרי יש אין סוף מקום, אחד, לא יכול להיות שני אין סוף מקום, כי אם זה אין סוף לא יכול להיות שניים. נכון? יכול להיות שני אין סוף מקום, כי אם זה אין סוף, זה אחד. כן, אם זה יהיה עוד אין סוף, אז הוא אין סוף הראשון. נכון, יש לנו גם אין סוף זמן, אין סוף מקום, אין סוף זמן. אז אתה אומר, מחויב שרק אחת מת מתוך האין סוף אפשרות יתממש. שזה היקום. זה אומר שאין עוד דייק. זה אומר, נכון. זה אומר, מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. זה אומר שיש לנו מקום אינסופי, זמן אינסופי, ואין סוף אפשרויות, ובתוך המקום והזמן אינסופי האלה, רגע, את כל האינסוף אפשרויות, אפשר לבנות מהם אינסוף סרטים אפשריים, אינסוף תרחישים אפשריים, ומתוכם רק תרחיש אחד בסוף נבנה, כי אי אפשר שבמקום בזמן מסוים יהיה אינסוף דברים, נכון? יפה. על מה אני מספר בשושו? שאם תחקרו לעומק, לעומק, מה זה מקור, מה זה זמן, מה ישנו, מה אינו וכו' וכו', בסוף תגלו משהו מעניין. תגלו שיש אין סוף יקומים מקבילים. אין סוף יקומים מקבילים. מה זאת אומרת? עכשיו, גם אם מה שאני אומר זה לא הגיוני, אבל זה מה שאני אומר. לא יכול להיות הגיוני, אבל זה לא הכל הגיוני. בסדר? אני אומר כזה דבר. יש אין סוף מקום, יש אין סוף זמן. באותו מקום, באותו זמן, יש עוד יקום. מה זה אומר יקום? עוד אין סוף מקום ועוד אין סוף זמן. ועל אותו מקום, יש עוד אין סוף מקום ועוד אין סוף זמן. עכשיו, זה לא אותו מקום. לא, לא, זה מקום אחר, זה ספייס אחר, זה מקום וזמן אחרים, שאיפה, מתי הם נמצאים, איפה נמצאים באותו מקום שלנו, אבל הם אחרים. איפה נמצאים, מתי הם נמצאים באותו זמן שלנו, אבל הם אחרים. זה עוד אין סוף מקום, עוד אין סוף זמן, שהם תופסים, הם מולבשים על אותו מקום ואותו זמן שלנו, ויש כאלה אין סוף. ובכל אחד מהם, יש אפשרות אחת מתוך האינסוף אפשרויות שאפשר לסדר. בהכרח אחרת מסודרת? כן, כן, כי אם זה אינסוף, תראי, אם יש אינסוף מקום, אינסוף זמן, ואינסוף אפשרויות, ולכולם יש את אותו אפשרויות, ואז בכל אחד מהם יש אפשרות אחת מתוך כל אינסוף אפשרויות. זה מה ששגר, זה מה? רגע, חכה. עכשיו, הוא אומר, אם מה שאתה אומר זה נכון, שבמקום האלה, קודם כל מה אמרנו לפני כן, קודם כל מה אמרנו, מה אמרתי? אמרתי כזה דבר, אמרתי שיש אין סוף מרחבי מקום, ואין סוף מרחבי זמן, בוא נחד את זה יותר, יש אין סוף מרחבי מקום אינסופיים, אין סוף מרחבי זמן אינסופיים, ואין סוף אפשרויות, שזה כבר אחיד לכולם, כולם נמצאים על אותו מקום, כולם נמצאים על אותו זמן, וכולם נמצאים על אותו פוטנציאל, ובכל אחד מהם יש יש ביטוי אחר של הפוטנציאל האפשרי. וזה בעצם אומר, כאילו ביקום מספר אחד, יש לנו אפשרות אחת איך סידרו, כאילו ביקום מספר אחד, שיש בו אין סוף מקום ואין סוף זמן, ואין סוף אפשרויות, מתוך אין סוף אפשרויות לקחו אפשרות אחת. כאילו יש אין סוף אפשרויות מה יכול להיות, ומתוכה יש יקום שיש בו רק פילים שלושה ראשים, אין שום דבר אחר. יש כאילו מרחב מקום וזמן ריקים, עם פילים שלושה ראשים שירחף בחלל. עכשיו למה? כי זה אפשרות, זה אפשרות, אז יש כזה. יש יקום אחר שיש בו את אותו דבר עם עוד פיל. יש יקום אחר שיש בו את אותו דבר עם שלושה פילים. יש יקום אחר שלושה פילים עם אוזן.
יקום אחד עם שלושה פילים עם אוזן חומה. יקום אחד עם שלושה פילים עם אוזן חומה וג'וק. יקום אחד עם שלושה פילים עם ג'וק בלי רגל. יקום אחד עם שלושה פילים עם ג'וק בלי רגל עם מישהו שמרסס אותו. כל אפשרויות האפשריות ישנם. כאפשרות זה אפשרי שזה יהיה? כן, עכשיו. יש אין סוף מחל במקום, אין סוף מחל בזמן, אין סוף אפשרויות. עכשיו, לאיפה זה מוביל אותנו בעצם? עכשיו זה מוביל אותנו למשהו נוסף. אבל יש תקוע מה... מה אתה תקוע? אני תקוע בזה שהגעת ליקומים מקבילים שיש על אותו זמן ואותו מקום ספייס אחר, בלי להוכיח את זה. נכון, לא הוכחתי. לא הוכחתי את זה. לא, אני הסברתי לך שאם תבין מה זה מקום וזמן, אתה תבין שמה שאני אומר זה נכון. אז אתה אומר שבגדול אתה יכול להוכיח לי, זה פשוט... אני לא יכול, אני כתבתי את זה בספר, אני אומר לך תקחה. יש ספר, עכשיו מסביר איך הגעתי למסקנה. בשני אלה אפילו. יש את זה גם בפרק הראשון וגם בחלק הראשון ובחלק השני, כן. הנה פה, מי שיראה שיסתכל עם הספר הזה, יש גם בחלק הראשון וגם בחלק השני, יש על זה פרקים שלמים שמסבירים את זה. עכשיו, תראו, זו מחשבה מאוד מספיק מופרעת, שגם כדי לחשוב עליה אתה צריך לחשוב איך הגעת לזה בכלל. כן, יש, איך הגעת. עכשיו אני אומר לך שמבחינתי בחוויה שלי אני חווה את זה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? תסתכלו טוב טוב. בכל נקודה של מקום וזמן, ודרך אגב, מה שאמרתי עכשיו, זה נובע מתוך ההבנה שיש ואין זה אחד. כי כאשר יש ואין זה אחד, ומה שישנו אלינו ומה שאין לנו... אבל תכף נסביר איך זה מתחבר. תסתכלו טוב טוב. יש לנו, בוא נלך על יקום אחד. יקום אחד שיש בו אין סוף מקום ואין סוף זמן. יקום אחד, היקום שלנו, אין סוף מקום ואין סוף זמן, אחד. עכשיו, כמה דברים, כמה צורות אפשריות, להיות בנקודה אחת של מקום וזמן ביקום אחד, רק אפשרות אחת. זאת אומרת, בחדר הזה, במקום הזה ובזמן הזה, כאילו אם ניקח ציר מקום, ציר זמן נקודה, יכול רק דבר אחד, לא יכול להיות שני דברים. זאת אומרת, אין אפשרות להכניס שני דברים באותו מקום, באותו זמן. נכון? זה משהו שגר אותי. ולכן, במקום הזה, בזמן הזה, או שיש פה שולחן או שאין פה שולחן. לא יכול להיות שניים. או שיש, או שאין, אתה לא יכול באותו מקום, אתה יכול להגיד שבאותו זמן, במקום אחר אין. אתה יכול להגיד שבאותו מקום, בזמן אחר אין, או יש. מבינים את זה? Okay. אתה יכול להגיד, תראה, באותו זמן, פה יש שולחן, פה אין שולחן. אתה יכול להגיד, תראה, באותו מקום, עכשיו יש שולחן, קודם לא היה, עוד מעט לא יהיה. אבל אתה לא יכול להגיד שבאותו מקום, באותו זמן, גם יש גם אין, אין אפשרות כזאת. יפה. אבל היקומים המקבילים, מה שהם בעצם אומרים, שבכל מקום, כי אם יש לנו אין סוף יקומים, ואין סוף אפשרויות, ובכל מקום, אז ממילא זה אומר, שבפרספקטיבה שלנו, בכל מקום, בכל זמן, יש רק אפשרות אחת. אבל בתוך אין סוף יקומים, אם אנחנו ניקח פרספקטיבה של אין סוף יקומים מקבילים, זה אומר שמה יש בכל מקום, בכל זמן? את כל אין סוף דברים אפשריים. את כל האין סוף דברים אפשריים. זאת אומרת, מבחינת הפוטנציאל של המציאות, מה אפשרי שיהיה פה, במקום ובזמן הזה? הכל. אפשרי שלא יהיה פה כלום, ואפשרי שיהיה פה פיל, שולחן, זה. עכשיו, מאחר שיש אין סוף אפשרויות, ויש אין סוף יקומים, במילה זה אומר שמהצד שלנו שיש רק יקום אחד, אנחנו רואים רק שולחן. אבל מהצד של אין סוף יקומים, זה אומר בעצם שיש, אם אנחנו מסתכל על כל אין סוף יקומים בבת אחת, אז גם אין פה כלום, וגם יש פה הכל. כי כל האפשרויות מתרחשות כל הזמן. כאילו תפרסו מפה של, תפרסו מפת מקום, מפת זמן, בגודל אינסופי. עכשיו תפרוס על האופציה, ותפרוס את כל האופציות האפשריות אחת על השנייה. מה קיבלת? שבכל מקום, בכל זמן, יש את סך כל הדברים האפשריים. במידה והפוטנציאל יש פה מתממש, במידה וכל דבר הוא שונה מה... כן, אבל אם יש לנו אינסוף יקומים, אם יש לנו אינסוף יקומים, ויש לנו אין סוף אפשרויות, ובכל יקום יש אפשרות אחרת, אם אתה תראה את זה... לא, רק אם אתה מניח שבכל יקום יש אפשרות אחרת. על פני אין סוף, בסוף זה יקרה. למה? יכול להיות קוביה שתמיד אחד. שבכל היקומים, במספר אין סופי של יקומים, תתרחש רק אופציה אחת? כן. תחפור בזה. אחד. אני מבין מה אתה אומר, אבל... או לפחות, למה? כל האפשרויות חוץ אפשרות אחת. אתה תבדוק. אז מה הופך אותה להיות אפשרית? תחשוב על זה, אז למה אנחנו אומרים שהיא אפשרית? אז היא לא אפשרית. אם על פני אין סוף יקומים ואין סוף זמן ואין סוף מקום, אבל היא לא קרתה,
אם באינסוף מקום, באינסוף זמן, באינסוף מקומים, מעולם לא קרתה, זה לא אפשרית. באקראי לא נכון, זה השתיים ועוד שתיים. אז מה הופך אותה לאפשרית? מה הופך אותה? היא השתיים שלוש וחמש. אבל היא לא אפשרית, אבל היא לא אפשרית כי מעולם לא קרתה. שומרים על משהו שהוא אפשרי, פירושו שביחס לאינסוף הוא אפשרי. למה? אבל אם לקוביה יש ארבע, אבל אף אחד לא נוחת על ארבע. תקשיבו, בוא נעשה לכם את זה יותר פשוט, תבינו מה אני מתכוון. בוא ניתן לזה עוד מקום. המציאות שלנו, האם אנחנו מסכימים שיש אינסוף אפשרויות? מישהו יכול לדמיין שיש פחות מאינסוף אפשרויות? אתה יכול לדמיין שאין אינסוף אפשרויות? אתה יכול לדמיין שאין אינסוף אפשרויות? שאין אינסוף אפשרויות? כן. ברמת האפשרות, מסכימה איתי שיש אינסוף אפשרויות? תוכל לדמיין שלא, אבל זה אין אפשרות. שאין אפשרות, שאין אפשרות או שאין? תוכל לדמיין שאין, את לא יכולה לדמיין שאין אפשרות, שיהיה. נכון? תוכל לדמיין שאין, את לא יכולה לדמיין שאין אפשרות שיהיה. נכון? יש לך אטומים, את יכולה לסדר אותם איך שאתה רוצה. תוכל לדמיין שמעולם לא סודר ככה. את לא יכולה לדמיין שאין אפשרות שזה סודר ככה. מה זה אין אפשרות? אפשרות תמיד יש. אפשרות תמיד יש. עכשיו תתרכזו טוב טוב. מה זה נקרא ליקומים מקבילים? ליקומים מקבילים זה בעצם אומר להסתכל על המציאות מנקודת המבט של הפוטנציאל לפני שהוא מומש. זה הכוונה. יש לנו אינסוף פוטנציאל, וכרגע, מתוך אינסוף פוטנציאל, מומש האופציה שיהיה פה שולחן, נכון? אבל יש לנו שתי אפשרות איך להסתכל על זה. אפשרות אחת להסתכל על זה מנקודת מבט של המימוש של השולחן, אפשרות שאני אסתכל על זה מנקודת המבט של הפוטנציאל. כאילו יש שתי משקפיים, אני יכול להסתכל על המציאות הזאת דרך העיניים של מה בסוף קרה, ואני יכול להסתכל על המציאות הזאת דרך של מה יכול להיות. ומנקודת המבט של מה יכול להיות, בכל מקום, בכל זמן, הכל יכול להיות. הבנת? וזה נקרא יקומים מקבילים, שאתה כאילו מסתכל על הדברים לפני שהם קרו. כאילו זאת אומרת, יקומים מקבילים. ביקום, תקשיבי, ביקום שלך, תראי, אם את מרכיבה משקפיים של מה קרה בפועל, קורה רק אחד, אוקיי? אם את במשקפיים שלך תנסי להסתכל על המציאות דרך הפוטנציאל שלה, את רואה משהו שלא קורה. דרך הפוטנציאל, נניח שעוד לא קרה כלום, רק קורה לנו בקרות אחרות. ואם את רואה את המציאות רק דרך נקודת המבט של מה שיכול לקרות, אז מה אומרים לך? טוב, רגע, ופה מה יש? מהצד של הפוטנציאל, עוד לפני שהחליטו מה לשים פה, פה מה יש, את אומרת הכל, הכל ולא כלום. כי גם יכול להיות שלא יהיה פה כלום, וגם יכול להיות שיהיה פה הכל, אז כאילו, בו זמנית רואה את הכל. זאת אומרת, עכשיו, זה נקרא להסתכל עכשיו. עכשיו, מה ההוכחה שיש אין סוף יקומים מקבילים? מכך שיש פוטנציאל. מה זאת אומרת? יש פה שולחן? כן. פעם לא היה פה שולחן? כן. עכשיו, אפשר להעלים את השולחן? כן. אם נעלים את השולחן ונעלים את הכל, זה, לאיפה נגיע? לפוטנציאל. זאת אומרת, את נקודת המבט של הפוטנציאל אי אפשר להעלים אותה. למרות שגם אפשר אותה, אפשר, גם אותה אפשר להעלים, זה כבר האחד. אבל בעיקרון, היקום שלנו הוא אחת מתוך אינסוף אפשרויות אפשריות. כי יש פוטנציאל אינסופי, ומתוך פוטנציאל אינסופי הוחלט שבמקום הזה בזמן הזה יש שולחן. אתה בעצם אומר שההוכחה היא הידיעה שיש פוטנציאל אינסופי.